היי, מה שלומכם? אני עופר מגיטרה בקליק. אני אלמד כאן את השיר חבק אותי של אילי בוטנר וילדי החוץ. אז בואו תשימו לב. השיר נפתח בסולו. בואו תראו מה קורה פה מבחינת הסולו. מיתר, 4, שריג, 7. חוזר לשבע, שש, שבע. זה פעם. ועם אותה אצבע אני עושה סלייד לסרג השלישי, על אותו מיתר. אז שוב שבע, שש, שבע. סלייד. אני חוזר שוב. הפעם אני אלך למיתר 5, שריג 5, צליל רה, ושוב, ונשאר על אותו אחד בסוף. אז זה... F. אפשר לעשות את זה עם האקורד. בבית. זה היה סולו. אז בואו נראה מה קורה פה בבית. אין פעמיים. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. F major 7 זה F. אצבע ראשונה מיתר שני. שנייה מיתר שלישי. סריג שני. ושלישית מיתר רביעי. סריג שלישי. F major 7. אז לאחר F major 7 יש לנו אקורד שקוראים לו FM, אפשר לעשות אותו בגרסה הזו, אבל בשיר זה מנוגן ככה. זה כמו DM שהזזתי אותו טון וחצי. זאת אומרת שהאצבע הראשונה זזה לסריג רביעי. והוספתי את האצבע הזאת, אפשר לעשות את זה. ומפה אני הולך לסי, שתי תיבות. זה השורה הראשונה של הבית, בסדר? major 7 תיבה 1 2 3 4 2 3 4. שורה שנייה של הבית, עוד פעם מתחילים ב-A. עכשיו במקום DM הכל יישאר אותו דבר, רק במקום DM יש לנו B חצי מוקטן. זה הדבר הזה, מיתר 5, מיתר 3 בסריג 2, מיתר 4, מיתר 2 בסריג 3, ואני פורט מהמיתר החמישי, לא נוגע בראשון, שלא ישמעו את זה. אז 2, 3, 4, 2, חצי מוקטן פעמיים, עוד פעם F major 7, 2, 3, 4, FM, 2, 3, 4, 3. הולכים לו פזמון. אז הולכים לפזמון, DM. שתי תיבות. AM, שתי תיבות. עכשיו אני הולך ל-B. מי שמצליח את B עם הגשר, סבבה. מי שלא, עושה את הגרסה המקוצרת שלו. זה כמו A, שזזתי טון, והוספתי לו מיתר ראשון, סריג שני. מפה אנחנו הולכים ל-E. יש פה ירידה כזאת. בשיר, אז יש פה ארבעה אקורדים. E, עכשיו E/D. מה זה אומר? שאתם עוזבים את שתי אלה, ומנגנים את זה מהמיתר הרביעי עכשיו, ושומעים את רה. אז זה מי, רה בבאס. עכשיו AM על באס C/C. הזרת נמצאת לכם פה על הבאס של C. AM/C. ועכשיו יש לנו אקורד שהוא מעבר לחצי השני של הפזמון. זה נקרא A/C-Dies. טיפה קשה. אתם שמים גשר על שריג שני, כמו A ככה, רק עם גשר שמחסה את מיתר 4, 3 ו-2.
והאצבע השלישית על סריג רביעי מיתר 5. בסדר? אז מפה זה יחזור שוב לעוד פזמון. אז אני חוזר על הפזמון עד לפה. חצי השני של הפזמון, דיאם, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, אם היה פעם אחת, ואז אני עובר ל-F major 7, B, או כזה, עכשיו אותה ירידה E, E slash D, אם ב-C, ועכשיו זה E, נקרא לו E slash B, פשוט אתם פורטים את E מהמיתר החמישי. וחוזרים לעוד בית. אני אתייחס טיפה לפריטה. מקצב טיפה, אם אתם רוצים לעשות את זה ככה בצורה מתאימה לשיר, אז יש לכם down, up, up, down, down, up, down, down. תנסו לעשות את זה איתי. מטה רק, שמיניות כלפי מטה. אז עוד פעם אני חוזר. Down, up, down, down, up, down, down. ואז תקום. בבית אין יותר מדי פריטה. פשוט לעשות one, up, down, down. או לעשות לעשות ארבע פעמים על כל אחד, ובפזמון להיכנס לפריטה down, up, down, down. יפה, אני מקווה שעזרתי. אתם יכולים להוריד את האקורדים, אני אשים קישור למטה. תירשמו לסרטונים נוספים, אשמח לשמוע תגובות ממכם, ונתראה בסרטון הבא, להתראות.